אנשים שוכחים ואוהבים ושוכחים ואוהבים ושוכחים ואוהבים ושוכחים ואוהבים ושוכחים ואוהבים. ככה זה. המופע הזה מתרחש באופן אקראי למדי ברחבי הבית. לא לירוק אש. עליי לתפור 365 תנועות לילה. מי לקח לי את החנייה? תגיד מה אתה רוצה? היא משתמשת בכל הבית. זה בחפצים ובמחוות שונות ובמוזיקה. שחקנית מאוד משוחררת בגוף ומאוד תנועתית. היא שכנעה אותי. במילה וירטואוזית. וואו, חדווה. הייתה מדהימה. את שונה ובעלי כישרון. פשוט הרגשתי חיבור אליה. אני חושב שכל מי ששוחר בתרבות, תיאטרון, צריך לראות את המופע הזה. וגם למי שרוצה תקווה. אז החלטנו שזה יהיה הדייט שלנו. אתה תשמור על זה. בסוף שלו פתאום יש איזה טוויסט כזה שהבנתי שזה מדבר גם על היום. ועל איך אפשר לעשות שלום קטן בחיים שלנו.